יעקב מתכונן למלחמה עם עשיו, ונראה שיש אפליה במעשיו, הוא שם את השפחות וילדיהן ראשונים, אחרי זה את לאה וילדיה, ולאחר מכן את רחל וילדיה. עניין של פיקוח נפש, אחרון אחרון חביב. אז רחל היא חביבה מכולם, לכן היא נשארת מאחור. מסביר הכתב סופר, יעקב פחד מעשיו בגלל חטאיו שלו עצמו. שמא יגרום החטא, איזה חטא? שהוא נשא שתי אחיות. לכן תחילה הוא הקדים את השפחות, שהן לא קשורות לשתי אחיות שהוא נשא. לאחר מכן הוא שם את לאה, שאומנם היא באותו איסור של שתי אחיות, אבל מכל מקום הוא נשא אותה ראשונה. ולאחר מכן הוא שם מאחור את רחל וילדיה. כך עשה יעקב, לא בגלל שהוא חיבב את רחל יותר משאר נשיו, אלא מכיוון שהוא פחד מהאיסור של נשיאת שתי אחיות, ולכן הוא סידר את נשיו בצורה כזאת.